יאללה, אתה מצלם? כן. פתחנו ערוץ חדש. זאת אומרת. הוא פתח, מה אכפת לנו? אז אנחנו נמצא עניינים. כפי שאתם רואים, ככה קוראים לערוץ. It's cool Ron Gaming Gael. ואני פה משחק במחשב השני של רון. תעשו סאב. נשחק איתכם סייף בכיף כל שניה. כן, רק תגידו לנו. רק תגידו לנו, נשחק סייף. טוב, אנחנו עכשיו נשחק ככה קצת מיינקראפט. זה בשביל הכיף, זה בשביל פתיחת הערוץ. לא, אני יכול להיכנס מ-DDOG. לא, אני כנס ממנו. אני אכנס לי מווינס הזה. כדי ללכת לבית שלו לעשות לו גריף. טוב. אנחנו משחקים מיינקראפט. אני בשרת. דרך מי אתה משחק? אני דרך רון ווין. אז איך אני אשחק? אתה יכול להיכנס דרך DDOG. אני לא זוכר את השם שלו. אבל לא צירפת את DDOG. וואט? דביל. תצא מהרוינס הזה. נו קיריל. תצא מהרוינס הזה. תצא ממנו כבר. רגע. אני רוצה להיכנס מ-DDOG. תכנס. רגע. מה זה הבית שלך? לא, אני רוצה שאתה תיכנס לבית הזה פשוט. שלא יהרגו אותך. ובינתיים אני אביא לך דברים. רגע, אז תצא מהשחקן שלי כבר. חכה, רגע, אני צריך לקחת מהתיבות דברים, להביא לך אותם. בגדים. מאפנים. למי אכפת, אני אביא לך שתיל. אולי. ומה בדיוק זה יעזור לי? תיקח חרב, יש לי שתיל כזה. כפי שאתם רואים, נכון שאני לא משחק, פשוט הוא משחק אני על משחק מחשב. במשתמש שלו עכשיו. עכשיו הוא צריך להתבכיין. אתה משחק עם טקסטורות טובות? אצלי לא. אולי תוריד אחרי זה. פה? כן. טוב, אולי. באמת יפה יהיה. פה אני משחק נראה לי בפייטפול, איך קוראים לזה? 30/30. הוא חזר המניאק. קוראים לתוכנה 30/30. זה כבר מהשחקן שלי, נו. לא, רגע, אני צריך להרוג אותו. לצאת מהשחקן? כן, תצא מהשחקן שלי. רגע, איפה השחקן שלך? יצאתי. בוא נראה אותו. אבל אתם לא תקבלו את השם שלי. איפה הוא? בואו תעצור את ההקלטה מתי שאתה כותב לוגין. טוב. איפה הוא ברח? אני לא יכול להראות לכם את השם, אני מצטער. אנחנו נחזור עוד שנייה, מתקשרים אליי. נו. וחזרנו. כל הדברים. תסתכלו איזה סקין. נכנס מ-DDOG. תיכנס. פשוט אף פעם לא צירפת אותו. סקין. חייל של הצבא. נכון. תינוק. יא בבא. יש לידיך מישהו. אני בא הורג אותו. 100%. עכשיו התעצבנתי. תצרף אותי לבית המאפן הזה. לבית הזה אני לא יכול לצרף. למה? טוב, אל תצא ממנו. שני הסקין הזה. מי צירף אותך? של מי זה? פאקה, הוא שיחק במשתמש שלי. מי? מיכאל, מי אתה חושב? מתי? אין לי מושג, אבל הוא שיחק פה. איך אתה יודע, הסקין נתחלף? הנה הזאבים החמודים. מצאת את הזאבים. ואתה, כן? אני רץ. אני משתגר לבית. יאללה, בוא נעבור זומבים בדרך, וגם סקלטון. שיט, אני בבית הזה. קיריל, אני משתגר אליך. רגע, אתה בוונס הזה? לא, אני ב-DDOG. אני רץ. דידי. לא, אני רץ אליך.
GG DDOG. 0014. רגע, איפה? זה לא כתוב, אין אותך בשרת. יש אותי DDOG 0014. תסתכל, כתבתי ככה, קל, DDOGGO. כתבתי לך קל. נכתוב טיפי. תפצל. תגדיל את המיינקראפט. התחלתם לבנות כבר משהו מהבית? לא. עכשיו אני צריך... תגיד, מה זה היה? מה כתוב פה מהזכוכיות האלה? אין לי מושג פשוט. למה שמת את זה? אני לא שמתי את זה, פשוט מצאנו את הבית, ראינו פה שטח, אז הלכנו... זה נראה כמו הבית של ארז, דור וארז. יש לו זכוכיות על הרצפה, מה הוא מפגר לדור וארז? כן, היה להם, לא ראית הסרטון? אני לא מסתכל. את מי זה מעניין? סתם הם משחקים מיינקראפט, מה אתה אומר? מזמן. אתה רואה אותם משחקים ואתה סתם מקנא בהם. אבל איזה סרטון תעלה? זה אותו סרטון עם זה של ההיכרות? לא עשינו את ההיכרות. או פשוט נעלה לסרטון הזה. אמרתי להם שאנחנו זה. את ההיכרות נעלה לערוץ האחר? לא, הוא חבר של מיכאל פה. תסתכל איזה בגדים אני קיבלתי. יש לך תופחים זהב. אשכרה, אני צריך לבנות. הוספתי אותך לבית הזה בכלל. כן. לא. אוקיי. אין לי מושג. לא. אפשר לשכפל בשרת הזה? לא. צודק. תגיד, מה אתה עושה בכלל? הוספתי אותך לבית. סבבה, אבל מה אתה עושה? למה עשית זה? בלוק ראשון, זה. אבל אני עוזר לך, מה אתה עושה? אני לא צריך קו עזרה. כמה קומות אתה עושה? כי יש לך סקין. יופי. כי פחדתי שלא יהיה. בוא אני אשבור את זה לתינוק. בללייקה. קפצתי וזה הוריד לי רק עכשיו בימיץ' כי יש לי קצת לגים. אני ורון יושבים אחד ליד אחד ואנחנו מדברים. כפי שאתם רואים הסקייפ פועל אבל אף אחד לא מדבר. אני לא בטוח שמישהו באמת שומע אותי, אבל אם ישמעו אותי אז ישמעו אותי כנראה חלש. אז הוא ידבר יותר חזק. תגיבו בתגובות אם תשמעו אותי חלש, כי אני לא באמת להיכנס לערוץ הזה, יכולים לתת לו סאב. כי רון ביקש שאני אקרא לחברים שנעזור לפתח את הערוץ. אתה בינתיים תבנה את הבית, אני אביא לך עצים. יש לי יותר מדי אז לא צריך. הבנתי. אני הולך לעשות קל... לא. הוא נמצא? כן, הוא נמצא, אל תשגע אליו, אני רוצה להשתגע אליו. לחבר שלנו יש בית כל כך גדול, עד שאתם לא מבינים. לא, תשגע אליו. רגע, XX זה בשרת? לא. אולי עשיתי את XX, נכון? לא, תעשה עיקר. לא. אתה יודע שבשרת שהאדמין זה, אז נתן לך בן? הוא לא נתן בסוף, הוא מחק את הבן, אני בטוח. אז שמע, אז זה. הוא לא מבין מי זה. בואו נראה אותך נכנס אליי לבית. רוצה לראות משהו מצחיק? אני רוצה שנייה מהמיינקראפט. חכו שנייה אני... ילד נוכל רמאי בשם מישה. כנראה שהוא רוסי. יודעים שהוא רוסי. איך שאפשר, קני בסיג כזה, זה גולי. בחיים לא תקלו אותו שם שלי. אני אוסיף את רון